דוקטור גבי נירנברג, מנהל היחידה לארתרוסקופיה וחבלות ספורט של מחלקת אורתופדיה א' אצלנו, והוא עוסק בעיקר בארתרוסקופיה, שחזור רצועות, חבלות ספורט והחלפת מפרקים, לא עלינו. דוקטור נירנברג התמחה בכירורגיה אורתופדית כאן ברמב"ם, וכפי שנראה הוא רגיל לנסוע בכל העולם, והוא עבר השתלמויות רבות ומגוונות בכל קצווי תבל בתחום הטראומה, במסגרת תוכנית השתלמות של ארגון ה-AO International, בחבלות ספורט וניתוחי שברים בהנובר גרמניה, בחבלות ספורט ארתרוסקופיה וניתוחי ברך במלבורן אוסטרליה, והוא עבר גם השתלמויות רבות בתחום השתלת רקמות במסגרת תוכניות ההשתלמות של החברה האירופאית לחבלות ספורט, כירורגיה של הברך וארתרוסקופיה בבלגיה. תחומי המחקר העיקריים שלו הם השתלות סחוסים. דוקטור ניר זיידר השלים את לימודי הרפואה במסגרת העתודה האקדמית אצלנו בטכניון ב-1991. הוא שרת בצבא כרופא צבאי ובחיל הים הישראלי, ותפקידו האחרון היה סגן קציר רפואה חילי של חיל הים. דוקטור זיידר סיים את התמחותו ברפואת עיניים אצלנו ב-2003, ואחר כך השתלם במשך שנה בהתמחות על קלינית באוקולופלסטיקה, שזה מחלות אפפיים, דרכי דמעות וערובת העין, אני מודה, לא ידעתי את זה, במרכז הרפואי של אוניברסיטת וירג'יניה. דוקטור זיידר הצטרף לצוות מחלקת העיניים והיחידה לאוקולופלסטיה במרכז הרפואי רמב"ם בשנת 2004. תחומי העניין הקליני והמחקרי העיקריים שלו הם ניתוחי אפפיים, תפקודיים וקוסמטיים, טיפול תרופתי וניתוחי במחלה ערובתית הקשורה לבלוטות התריס, חבלות ועוד כל מיני צרות כאלה. נושא הרצאתם היום הוא זיכרונות מאפריקה, רופאי רמב"ם לעזרת תושבי היבשת השחורה, הרפתקה הומניטרית וחזון. הצגה הראשונה של דוקטור נירנברג, בבקשה. בוקר טוב, זה מוזר לדבר על אפריקה בכזה מקום, אבל נחצה את זה. במחצית שנת 2007 פנה ארגון מוריה אפריקה לפרופסור סודרי להצטרף למשלחת אורתופדית למרכז אפריקה, לרפובליקה הדמוקרטית של קונגו שנמצאת באזור משווני של אפריקה, בעיקר לאזור המזרחי שלה. האזור המזרחי של קונגו הוא אזור השבר הסורי-אפריקאי, החלק הדרומי של השבר הסורי-אפריקאי, שמתאפיין באזור האגמים, אגם אלברט, אגם אדוארד, אגם קיבו, שזה האזור שבו פעלנו, ואגם טנגניקה ואגם ויקטוריה המפורסם. אנחנו פעלנו בערים בוקאבו וגומה, שנמצאות, כפי שרואים, צפונית ודרומית לאגם קיבו. הגישה למזרח קונגו אינה אפשרית דרך האוויר, ולכן צריך לנחות בנמלי תעופה שכנים. במקרה הזה זה בוג'מבורה, באזור בורונדי, בירת בורונדי, ומשם במעבר יבשתי, כשאתה נתקל בנופים האפריקאים, שהם בעיקר מימיים וירוקים, מחוזות יישוב שהם אקזוטיים לחלוטין, מנותקים, אתה לא מבין איך אנשים שם מנהלים את חייהם, ועמקים רחבי ידיים שהצמחייה בו מוכרת כאן בארץ כצמחייה תעשייתית, זה בננות ואבוקדו ופירות טרופים שונים, שם זה צומח בטבע, ואומרים לנו שהאושר שנמצא מעל האדמה הוא כעין וכאפס לעומת האושר שנמצא מתחת לאדמה, וזה גם מסביר את חלק מהקונפליקטים שמתרחשים באזור. רק לציין בשיקופית קודמת שבאזור הזה של מזרח קונגו מוצב כוח האום הגדול ביותר כרגע בתבל, מונה 11,000 חיילי אום שמיוצגים מהודו, פקיסטן וסין. הפולריות, הקוטביות האפריקאית ככה די בולטת, בעיקר מהנמוך לגבוה, אזורי המגורים הם ברובם מאולתרים, זה עץ, זה בקתות חיימר שנבנות מטיט, וכמובן מחנות פליטים שהכיסוי היחידי שקיים הוא יריות פלסטיק שנתרמות על ידי האום.
וערימות עלים וסמרטוטים שאלה בתיהם של ילדים יתומים שהם קורבנות של הלחימה באזור. הלחימה באזור עדיין מתקיימת בעצימות נמוכה, כמו שנהוג לומר כאן במחוזותינו, אבל היא בהחלט מתקיימת וקיימת תחושה כזאת של מתח באוויר. לא היינו עדים להתקדשויות בפועל. וזה המראה של שכונה עירונית סטנדרטית, הרבה פחונים, אין שום תשתית עירונית כמובן, אין חשמל, אין מים. מצד שני, גם יש את הדברים האלה, אבל שוב, שלא תטעו, הדבר הזה הוא מאוד מפואר, זאת אחוזה שלמה, זה מודל החיים של האנשים בעלי ההשפעה והיכולת, אבל מבחינת תשתיות עירוניות, בבית הזה יש שעתיים ביום חשמל, והמים זה עניין של אגירה ולחצים גרביטציונליים, או לחילופין הבית הזה שמשמש את המשלחת השוודית באזור בוקאבו, והיא שייכת לקונסוליה השוודית בבית ערכנו. וכן, גם אני עמדתי ליד הצמחים האלה וניסיתי למשש אותם, לראות שזה לא מפלסטיק, וזה לא, זה לא מפלסטיק, זה ממש צומח ככה. מבחינת התשתיות, מה שמוכר כמשק בית, עירוני, לאומי וכדומה, כמובן שזה לא קיים, זה לא קיים בשום מובן. זה רחוב של כל עיר אפריקאית באזור הזה, לא משנה איפה היא נמצאת. וזאת הדרך הראשית. הדרך הראשית הופכת להיות מדי יום למסע אינסופי. נחילי אנשים הולכים לאורך הדרכים האלה, לא תמיד ברור לכם לאן פניהם מועדות. הנסיעה בכבישים האלה היא משהו בין רכבת שידים לרולטה רוסית. אם אין שם הרוגים אז זה נס, וככה נסענו בחלק מהדרך. ואז כשיורדים מהכביש הראשי לדרך הסלולה הראשית, אז רואים מין יצורים כאלה שיוצאים מסרטי מקס הלוחם בדרכים. ושוב, בכמה מעברים נוספים, זאת דרך ראשית, דרך בין עירונית שמשרתת כלי רכב, צריך לעבור כמה אשדות בדרך, ואז מגיעים לדרך הכבושה. זאת נחשבת דרך כבושה שמתוחזקת על ידי ארגוני סיוע מאירופה, ובאיזשהו תחשיב קטן עשינו איזשהו נסיעה של יום שלם, וזה היה בערך המרחק כמו מחיפה לחדרה. לגבי תשתיות, כמו שדיברנו, האיסוף של מי גשם זה אחד הדברים שמשרתים את האוכלוסייה. אתם רואים כאן סדרה של מרזבים, המרזבים, המים מטפטפים דרך רשת פרימיטיבית לתוך מיכל, המיכל הזה הולך לדלי, מהדלי המים הולכים לחימום, החימום הוא בגחלים ובאש חשופה, אין שום דרך אחרת לחמם שם לא מזון ולא מים. זה מין מנגל קונגולזי כזה, מאוד, מאוד זריז ומאוד חכם. ומהחימום זה הולך לדלי, ומהדלי הזה עושים מקלחת. וכשהדלי הזה נגמר, הסתבר שהדלי הזה היה מיועד בעצם לשלושה אנשים. ואותו דבר לגבי בישולים, כל הפעילויות האלה שקשורות במשק הבית, הם דבר שצריך לחשוב עליו, לתכנן אותו, גם מבחינת לוח זמנים, גם מבחינת אמצעים. בחיים הציבוריים, מאחר ואין תשמישי שולחן, אין מזלגות, אין סכינים, אין שום דבר, אז יש מין טקס שהוא דווקא יפה בהיבט של הקירוב האנושי, שאנשים שמסבים לשולחן נוטלים ידיים בפרהסיה כדי שכולם יהיה ברור שידיהם נקיות, והמזון, תוקפים את המזון בידיים נקיות. וזה אותה התרחשות בסיומה של הארוחה. כמובן שמבחינת מזון, המזון הוא בסיסי ביותר, תפוחי אדמה, אורז, המקסימום שמקבלים זה דייג מהסוג הזה. והכל כמובן מאולתר בכל פינת רחוב או בכל פינת ג'ונגל, לאמיתו של דבר. יכולה להיפתח כזאת סדנה שמשרתת את ההולכים והשבים, מספיק שיש לך פטיש ואיזשהו מפתח, והדברים פועלים יפה. ואם לרגע חשבתם שמצוקה זה לא ההשראה של כל ההמצאות בעולם, אז הקורקינט הזה שנקרא צ'וקודו, שרואים אותו במאות באזור גומה, זה מופלא מה שניתן לעשות עם הדברים האלה. זה, הבחורצ'יק הזה הוא ממש לא מייצג את היכולות. ואם אין לך גיטרה, זה לא אומר שאתה צריך להפסיק לשיר. מבחינת, צריך להבין שהמזג האוויר באזור המשווני הוא קבוע. ב-6 בבוקר יש אור, ב-6 בערב יש חושך. אין עונות שנה, אין הבדלים באורך היום כאמור. והמנהל הלאומי באפריקה זה הקפקף. הקפקף הוא טוב בבוץ. אין בעיה מבחינת טמפרטורה, אז כך שזה זמין. זה מאוד זול, ניתן להחליף אותו. גם ניתן להשתמש בקפקפים לא שווים ברגליים אחרים שונות.
מאחר ואין ממסד, אין ממסד מדינתי, אז החיים מתנהלים, וזה ברור, זה ברור. ויש קודים, זה מאוד, כלומר, אם אתה נמצא מספיק זמן שם ורואה, אז הדברים מתנהלים בסדר מסוים, אבל זה סדר שבטי ומשפחתי וקבוצתי, ללא החוקים, המשפטים, הנהלים והפרוטוקולים שאנחנו מכירים במדינה מוסברת. ולפיכך במציאות הזאת, לכל אחד יש תפקיד, זה לא משנה מה גילך, מה עמדך, המגדר שאתה שייך אליו, לכל אחד יש תפקיד. לפעמים הילד הקטן הזה מתחלף באיזה ג'ריקן של 20 ליטר, והילדה הזאת תסחוב אותו ככה מטר מטר עד שהיא תגיע ליעדה. ובכל מקום שאתה עוצר באפריקה, לאורך השבילים הכי נידחים, תוך דקות ספורות, תמצא התגודדות ילדים שבאים לשאול בשלומך ולראות מה יש לך להציע. וברחבי הג'ונגל רואים את הטבע בשירות האדם, במובן שאולי התכווננו אליו קצת יותר, אבל בהחלט כל החיים מתנהלים סביב מקורות מים טבעיים, על בסיס צמחייה קיימת, חומרי הבניין הם על בסיס מה שמוצאים בג'ונגל, אין מעט מאוד כלי עבודה, והשימוש בקיים ובטבע הוא אינטנסיבי ומאוד מושכל, מאוד מושכל וחכם, רק צריך לראות את הפרטים האלה. חיות הבית שם לא כלואות, אין גדרות, אין מכלאות, הן מסתובבות ברחבי המשק והיישוב, זה בדרך כלל כפרים מאוד נידחים, וכך נראה בוקר נפלא של אישה באפריקה, אנשים באפריקה, הם תופעה להסתכל עליה, אין ספק, הם המנוע של כל מה שזז שם. כשהם יחזרו, אז הם יראו בערך כך. העסקים האלה מכילים את שורשי הקסבה, הצמח שממנו הם מייצרים קמח, מין קמח עמילני כזה, חסר כל ערך חלבוני, שגורם להם צרות רבות בהמשך, גם מבחינה תזונתית. הקסבה הזו מייבשים אותה, קודשים אותה, הופכים אותה לקמח, ועושים בה שימוש עצמי, או לחילופין מובילים אותו, מובילים אותה לשוק, יחד עם עוד מוצרים נוספים שנמכרים, כמו בוטנים, זאת בדרך כלל רוכלות זעירה ביותר, בוטנים, דגים מאושנים, מטובלים הדבר הזה, זה אבקת בוטנים קטושים, מטבלים את זה עם אבקת בוטנים קטושים, לטובתו של החך העדין, אני לא זוכר שמישהו מאיתנו העיז להתקרב לדבר הזה, וכמובן חיי הקהילה והמרכז החיים הוא בדרך כלל השוק, גם בכפר, גם בעיר, השווקים הם מאוד כאלה, הכל הוא מאוד זעיר, מאוד קטן, אין שפע של מחנה יהודה. ובחיפושנו אחרי בעלי המקצוע מצאנו את האיש הזה שהוא קולי הסלים, וכשאני אומר שצריך להסתכל על הפרטים, הסלים האלה הם מלאכת מחשבת הנדסית, העמידות שלהם מופלאה, שזירת הנצרים היא, צריך להסתכל על זה מקרוב ולהבין כמה הדבר הזה גאוני, וזה האיש שמייצר אותם, גילו לא ידוע. וזה הנוער העובד, הנוער העובד, הוא יכול להיות שהוא במצוקה והם לא מאוד מאוד עשירים, אבל הם אנשים שמחים, הם שרים הרבה, יש להם את זה באמת בדם, והם מאוד קומוניקטיביים, זה יכול לפעמים להידרדר מעט, אבל אין ספק שהם נוכחים בשטח. וכאמור, האישה האפריקאית היא הדבר הבולט בשטח, בשטח העבודה והביצועים. זאת מחצבה, האבנים האלה נישאות על ידי הפועלים האלה במעלה ההר ובמורד, בהמשך יבוא לפה מישהו עם פטיש, והפטיש הזה עם הפטיש הבודד הזה הוא יפרק כל אבן לחצץ, וזאת שיטת העבודה באפריקה, באופן גורף, זה לא באזור מסוים. ושוב, השיירות האינסופיות של מסעות שניסעים לצידי הדרכים, אם זה מוצרים, עצים, כאמור, אין בהמות מסע, אין חמורים, אין טרקטורים, ודאי לא דברים כאלה, ואז הכל נעשה בכוח אדם, במובן הפשוט של העניין. אפריקה זרועה בארגוני סיוע מכל מין וסוג וצבע, אירופאים וכנסייתיים ומארצות הברית. הכנסייה היא בעצם התחליף הקרוב ביותר למדינה, זאת מעטפת שהכנסייה נותנת לכל הפעילויות, זה כולל בריאות וחינוך והקניית ידע מקצועי והכנת שכבת מנהיגים צעירה. זו חצר כנסייה בעצם, מארגנת אירועי סיוע למיניהם מאוד מגוונים,
במקרה הזה הכנסייה גם מארחת את חיי התרבות והזמרה והשירה והמפגשים, הכל מתנהל פחות או יותר בחצר הכנסייה. באירוע הסיוע הזה שהכנסייה ארגנה ישנה כאן חלוקת מזון לילדים, והתור הזה הוא יכול, אנשים האלה יכולות לשבת שעות ארוכות, אין שם התרתחויות, אין צעקות, אין, מימד הזמן נתפס אחרת כמובן. מודדים את הילדים במדדים אנתרופולוגיים, אני אומר, אם אני אומר נכון, למעשה הילדה הזאת, מאחר והיא לא יכלה לעמוד על רגליה, אז השכיבו בשבילה את המד גובה הזה כדי למדוד את גובהה. ואם אתה מספיק חזק, אז ככה מודדים את משקלך. ואם אתה לא מספיק חזק, אז כך מודדים את משקלך. רק לסבר את האוזן, הילד הזה, לפדיאטרים שבסביבה, הוא בן 7. ואם אתם מנסים לנחש את משקלו, משקלו 7 קילוגרם. ומדדים נוספים שאתם רואים שהמעקב הוא נעשה והוא נרשם, ויש הסיוע הזה הוא יחסית סדיר, ולמרות שהכל נראה כערב רב, יש בתוך הבלגן הזה סדר. אתה לאט לאט למד שיש סדר בבלגן. יש מנהיגות, יש מנהיגות אזורית, קהילתית, אלה לא נציגי מדינה, זה כומר אזורי וזה כומר מקומי, וזו מנהיגת ה... נשים שהתאספו כאן לקבל את הסיוע, זה הנשים האלה הם אלמנות מלחמה. זה הקריטריון, inclusion criteria. זה להיות אלמנת מלחמה. ובמסגרת הפעילות הזאת, שהיא כל הזמן גם כפופה לאיזשהו היבט רוחני, מחלקים לנשים האלה איזה שהם אמצעי מחייה בסיסיים, שזה חיות, חיות בית, חיות משק, ארנבות, תרנגולות ועיזים. ויש סדר חלוקה, וה... החיות האלה ניתנות להם על מנת להקנות להם איזושהי עצמאות ויכולת לנהל חיים. הנשים האלה שמקבלות, הן מקובצות בקבוצות של 5, והן מתחייבות פומבית, בהצהרה, ברמה הצהרתית, הן מתחייבות שכל חיה כזאת, שיהיה לה איזשהו דור בא, הדור הבא של החיה יינתן למישהו אחר, והן מתחייבות לא לשחוט ולאכול את החיות האלה. צריך לדעת שהתחייבות כזאת, כשהיא ניתנת בפומבי, במתאר הזה, היא כמו נדר. אין מצב שהדבר הזה לא יתקיים. והמתח גואה, והחלוקה מתקיימת, והשמחה בעקבות החלוקה מתפרצת אחרי זה, ובאמת הן פוצחות בשירה ובריקודים, וזה לא משנה כמה זה לפעמים עצוב לראות, אבל תמיד יהיה מישהו בסביבה שיתחיל לזוז ולשיר. זה מין רפלקס כזה. ובמסגרת הפעילויות הנוספות מקנים, מנסים להקנות לאנשים יכולת, מיומנויות חיים, אם זה שזירת נצרים כזאת, אם זה תפירה, כן? מאות מכונות תפירה, ורואים אותן ברחובות ככה, התופר המקומי, החיית המקומי, המכונה הזאת, על מנת להיות מסוגלים להקנות להם איזושהי עצמאות. וכאן אדם יקר, הכומר גקונזי, שהעיסוק שלו בעצם זה לעשות דמיליטריזציה לילדים. ילדים שהפכו להיות חיילים, או נחטפו, או גויסו בצורות שונות, ועכשיו בתום הקרבות הם באים למרכזי החזרה לחיים האזרחיים. כמובן שעושה גם בהחזרת רכוש ותיווך סכסוכים. אדם מאוד מיוחד, וצריך לדעת שזה דבר מאוד סבוך במציאות המקומית. מבחינה בריאותית חסר להם כמובן תשתיות, חסר להם כוח אדם, חסר להם ציוד, המרחקים הם עצומים, הנגישות היא מאוד ירודה, המעברים בג'ונגל ובדרכים האלה היא לפעמים בלתי אפשרית, זה, כל מסע כזה זה אינדיאנה ג'ונס. יחס הרופאים לאוכלוסייה הוא דמיוני, 1 ל-160,000 תושבים. מה שרואים כאן במרחב הכפרי זה חדר לידה. כאן נשים יולדות במרחב הכפרי. זה המים שהם משתמשים בהם, זה בית מרקחת, וזה מעבדה לביוכימיה. במתאר העירוני ישנם פרויקטים שהם גם קשורים לבתי חולים פורמליים, כמו שאנחנו מכירים. כאן מרחיבים את בית החולים בבוקה ובונים מחלקה גניקולוגית, וכפי שאתם רואים, אין פה הרבה מערבלי בטון, אגורנים וזה, אבל יש פועלים ומריצות, וככה בית חולים הולך ונבנה. סטפ ביי סטפ, זה חדר המנהל בבית חולים בבוקבו.
והחצר, זה חצר בית החולים, היא הופכת להיות מין בית אירוח כזה, כל המשק בית עובר לחצר בית החולים, החולים תלויים במשפחות באופן מוחלט, אין להם שום יכולת להישען על המערכת הקיימת, ואז בחצר בית החולים מחבסים ומבשלים, והניקוז הוא ניקוז עילי כמובן, אין שם מערכת ביוב מסודרת, ומייבשים כביסה, והכל נעשה בתחום המושב של הבית חולים. וכשנכנסים למחלקות, אז כך נראה אחד החדרים במחלקות האורתופדיות. כמובן שתחזוקת המבנים היא ירודה, והתשתיות המשקיות הן ירודות ביותר. כן, ישנה שם פעילות, רואים שמנסים לשמור על ניקיון במסגרת המגבלות הקיימות. הקהילה היא ציוד הכרחי, כותל מספר אחד באפריקה זה המלאריה, וכשמבקרים במחלקות לא תמיד אתה מזהה פה מי מאושפז, מי מבקר ובאיזה נסיבות הגיעו לכאן. הטיפולים מצד שני, ישנה לפחות בעיר בוקאבו אוניברסיטה, האוניברסיטה הקתולית של בוקאבו, שמתקיימים בלימודים, ויש טיצ'ינג מסודר, והסטודנטים באים לביקורים ושומעים תורה, והם מאוד נחמדים ומתעניינים ומגלים ידע, את הידע התיאורטי יש להם. אבל שוב, הכל מתרחש בתנאים מאוד מאוד ירודים, ולמרות שזה נשמע פרדוקסלי, אבל אווירת בית החולים עדיין נמצאת, ואתה מונחה לשטוף ידיים בכל מקום שאתה נמצא. כשהמשלחת הגיעה לבוקאבו, בעצם ההודעה על הגעתה נמסרה דרך הרדיו, זה האמצעי היחידי שהוא כזה mass communication, ואנשים התבקשו להתחיל להגיע לבית החולים, והתחילה הנדידה הגדולה, פחות או יותר כך נראה חדר המתנה. רוב האנשים גם לא כל כך באו עם פתולוגיות רלוונטיות, אבל בהחלט אפילו להסתופף ולראות שזה קיים, כנראה עשה להם טוב. כאן אנחנו רואים את בית החולים בגומה, זה מין מתחם שלהם, זה לא רק בית חולים, זה גם מוסד לשיקום נשים שנאנסו במהלך הקרבות שם, או עברו לידות עם סיבוכים שזקוקים לטיפולים כירורגיים בהמשך, וכמובן שיקום והחזרה לחיים. זה נושא מאוד כאוב, העניין הזה של אונס נשים במהלך הקרבות. כך נראה חדר אשפוז באוהל שנתרם לבית החולים על ידי יוניצ'ף. הילד הזה יישאר בבית החולים לכל תקופת ההחלמה שלו. אין לו לאן ללכת, כלומר מפה זה יכול להיות רק יותר גרוע, כמו שזה נראה ככה. כמו שסיפרתי, רוב המשק בית מתנהל עם אש פתוחה, גחלים או אש פתוחה, יש הרבה מאוד ילדים שנכווים, וזאת היא השיטה הכי מודרנית שנמצאה שם כדי להגן עליהם ולבודד אותם מעט. אין חדרי אשפוז לסוגי אוכלוסיות, כולם נמצאים בכל מקום. והמחלקות האורתופדיות בעצם מתנהלות באופן שהטיפול השמרני הוא כאילו הגולד סטנדרט, ואנשים נמצאים באמצעי מתיחה שונים ומשונים, הכל די מאולתר, אנחנו אף פעם לא יודעים, אין צילומי רנטגן כמובן מלבד, אולי פעם בהזדמנות, זה ממש את רנדם, אנחנו לא יודעים אם זה עוזר, אם זה מזיק, אם זה משיג את התוצאה, ובדרך כלל זה חצי אשפוז, חצי אכסניה ותמיכה סוציאלית, זה מין משולב כזה להיות בבית חולים. מאחר ונמצאים גם פציינטים מאושפזים, אז מגייסים אותם לקפל את המרפדים האלה לצורך חדר ניתוח. הכל נעשה בתוך החדר עם כל התנאים הקיימים. וכך נפתח יום ניתוחים די ארוך בבית החולים בבוקאבו. מאחר והציוד נתרם מארגונים שונים ומבנוולנטים למיניהם, צריך לברור את הדברים שאתה זקוק להם על מנת לעשות את הניתוחים, אתה זורקים את הציוד, עכשיו תמצאו מה שאתם צריכים, ואנחנו יושבים שעות רבות לפני זה כדי להכין ניתוחים שבאופן בסיסי מתרחשים אינרנטית עם הציוד מוכן, ובחוץ, מחוץ למבנה בית החולים, ממשיכים לספק את הגחלים, מדליקים את המדורות, מבשלים, בזה תלוי קיומם של החולים, בסופו של דבר אין מטבח למקום הזה. כפי שאמרתי, הנושא הכאוב הוא אונס, שאנשים האלה עוברות אונס ולידות עם סיבוכים. הרבה מהם, בגלל שזה מרחב כפרי ולא נגיש, מגיעות אחרי הרבה מאוד זמן. אני שומע מסיפורים לפחות שברוב המקרים הם יגיעו בגלל שהריח הוא בלתי נסבל. הם סובלות מהפיסטולות הווזיקו-וגינליות האלה,
ואז הן מגיעות לבית חולים, מתחילות לקבל טיפול כירורגי, עוברות למתחם שיקום הזה, מנסים להקנות להם life skills מסוימים ולהחזיר אותם לחברה. הבושה היא קשה, הניכור הוא קשה מאוד, וזה נושא מאוד כאוב באפריקה ומדברים עליו רבות. באזור הזה, ופתולוגיות חריגות שאנחנו כבר לא נראה ולא נשמע עליהן, כמו רקחת קיצונית וגידולים שהן מעבר לשליטה. אנשים צעירים עם דפורמציות שעברו הזנחה קשה, ואחר כך אנחנו בעצם עשינו כאן ניתוחים שהמשפט המקדים שלהם היה שרוב הסיכויים שזה ייגמר בקטיעה. כמעט כל החולים שניתחנו, זאת הייתה הודעת קבע, ובאמת האורתופדיה כאן הלכה לקיצוניות ולאילתורים שאני לא חושב שהם כתובים באיזשהו ספר. כמובן, תת תזונה במקומות כאלה דבר שכיח, עיוותים מולדים מאוד מאוד קשים, כמו ה-constricting band syndrome הזה שהילד הזה סובל, ואחרי, אנחנו לא מכירים כל כך את הדברים, אנחנו לא כל כך יודעים מה לעשות איתם, אבל אנחנו עושים את מיטב יכולתנו. במקרה הזה החלטנו לנתח את הילד הזה לאחר שהוחלט ראשונית לקטוע לו את הרגל, אבל שוב בשיקול חוזר ראינו שכל עצמות כף הרגל קיימות ויש לזה סיכוי להתפתח, אז החלטנו לעשות לו מין ניתוח משמר גפה כזה, ואומנם תהיה לו רגל במראה קצת גרוטסקי, אבל אין ספק שאם הכל יהיה בסדר והוא לא יזדהם או משהו כזה, אז הוא יוכל לעשות שימוש בגף התחתון הזה בתור אדם מבוגר. כמו שאני אומר, חלק מהזמן בילינו בג'ונגלים, ובאופן גורף אמרנו כן לכל הצעה, לא משנה כמה קיצונית היא תהיה, בעיקר בזכותו של עמיתי למשלחת, דוקטור בני חזקל, יחד עם דוקטור גילה גראווה ועם יעל כהן, ככה התמסרנו באופן גורף לכל הצעה. כאן אנחנו הגענו למקום מסוים בדרכנו לעיר, למקום שהוא מיושב ביישוב מסורתי מאוד מעניין שנקרא מנימבווי, שזה נמצא עמוק בתוך הרי וירונגה, ככה זה נקרא האזור הזה, אבל לצערנו הרב זה מה שקרה. ואז נזקקנו, אין שגריר, אין ממסי. ואז אנחנו הולכים לאורתופדיה ואנחנו עושים אורתופדיק ספלינט, לציר הזה של הקפיץ הזה שנשבע. ואנחנו מתקשרים לאום כדי שיחלצו אותנו במסוקים אם הלילה ירד ונשאר בג'ונגל בחושך, כי זה לא בטוח, מסתובבים שם כל מיני חוליגנים. ובדרכנו חזרה, כמובן ויתרנו על מנימבווי וחזרנו חזרה. ההרפתקה הבאה התרחשה באמת בשמורת וירונגה, שזו השמורה שבחלקה של קונגו מאכלסת את מה שמוכר כמאונטן גורילאס, שזה זן שהולך ונכחד, יש פריטים ספורים מהחיה הזאת. החלק המוכר יותר זה החלק של רואנדה והמסודר יותר, אבל כאן בקונגו זה כרוך במסע, מסע די מפרך דרך ג'ונגל סבוך, ואז אתה מגיע ופוגש את היצורים האלה שהם שקטים וחביבים ולא מעניין אותם בכלל שאתה בסביבה. הם לא מאוימים על ידי שום דבר. הם עסוקים בענייניהם, אתה נמצא בטווח מגע איתם, ממש בטווח מגע, אסור כמובן לגוע בהם. אבל הם עסוקים בעניינם, ניתן לשהות בחברתם שעה אחת בלבד. והמראה הוא כמובן, אתה בא לך להישאר פה ולא ללכת יותר, כשאתה רואה את ההתנהגות של היצורים המדהימים האלה, וכמובן הקופים הקטנים עושים לך סימנים של לבוא לשחק איתם, הם מתקשרים, זה קופים אנתרופואידים, אנתרופואידים הולכי על שתיים מחפשי מזון, זאת ההגדרה שלהם, והם הם, הם, הם מאוד מיוחדים במינם. וזהו, משחקים וצוחקים ועושים לך סימנים, אבל כמובן שאין מגע, וכאן כבר מתחפשים לטרזן באיזשהו שלב, אתה ממש מרגיש חלק מהנוף. וזה כשאתה חוזר משם והכל שוקע, אז לוקחים אותך ליעד הבא, זה הדבר הזה, שפסגתו אנחנו רוצים להגיע, זה נקרא נירה גונגו, זה אחד מהרי הגעש הפעילים בעולם והמעניינים יותר, הנחקרים ביותר מבחינת בעלי המקצוע הגיאולוגי. גובה של 3,740 מטר, וב-2002, בהתפרצות האחרונה, זה מה שנשאר ממה שהיה פה פעם, מוסח. כן, העיר גומה בעצם נשטפה בלבה, והיה שם הימלטות המונית, ואנשים עזבו את העיר וחזרו ויישבו אותה לאחר מכן.
וכאן מתחיל מסע טיפוס לפסגת ההר הזה, שהוא באמת דמיוני בכל פרמטר. אתה מטפס, מטפס, וכל המשטחים האלה זה מין סלע קצפי וולקני כזה, שנשאר אחרי ההתפרצות הזאת עם תחנות, תחנות מנוחה. וככל שאתה מטפס גבוה יותר, השיפוע הולך וגובר, ואתה שואל את עצמך איפה הדבר הזה ייגמר. ואתה עולה, עולה לתוך העננים, כאן זה הסדק הזה שממנו הייתה התפרצות צידית ב-2002, שכיסתה את העיר גומה, וזה עדיין מאשם כל הזמן, מאיים להתפרץ. ככל שעולים, הצמחייה הולכת ומתדלדלת, קור מתחיל, מתחיל להיות קר מאוד בגובה הזה, ומגיעים לתחנת הבסיס. תחנת הבסיס לפני ההגעה למכתש של ההר געש הזה נמצא כאן. בדרך כלל נוהג הוא שעולים בלילה כדי לראות את הפירוטכניקה של ההתפרצות הגעשית, וחוזרים למחורת. אנחנו מאילוצים שונים נאלצנו לעלות ולרדת באותו יום, דבר שבסופו של דבר הסתבר כנכון. וכאן זה כבר הקטע האחרון, זה ממש טיפוס על קיר, יש פה 60-70 מעלות שיפוע, והדברים הולכים ומסתבכים, ואתה נכנס לתוך ענן, ואתה ממש לא רואה כלום, הראייה פה היא לאולי 15-20 מטר, וכאן כבר מגיעים לקיר הסלע, שהוא הקיר הזה, הקיר ההיקפי של המכתש הזה, וערפל, ולא רואים כלום, ואתה שואל את עצמך, אתם עשית את כל המסע הזה כדי עכשיו להיות סומה באפלה. ואז ברגע של חסד, פתאום כל הערפל הזה מתפוגג, ומתחילים לראות את הקירות ואת הממדים העצומים של הדבר הזה. זה מטר, זה קילומטר וחצי קוטר, הלוע של הר הגעש, והנפילה היא של 700 מטר עומק דרך מדפי סלע. אסור לעמוד ולהסתכל, הרעיון הוא לשכב ולראות מה קורה למטה, וזה מה שקורה למטה, זאת היא קלחת מבעבעת. זה מראה, עוצר נשימה בכל פרמטר. זה מוסרט, זה מאוד מפורסם. ולמדרגות הסלע ישנם 300 מטר, ישנם למדרגת הסלע הראשונה, גם נמצאה שם משלחת גיאולוגית שהם ירדו בסנפלינג למדרגת הסלע הראשונה כדי להוריד חיישנים לאזור הפעילות הוולקנית, וככה פחות או יותר נראה אזור בראייה כללית יותר. והדרך חזרה כמובן היא באותה מידה לא קלה. אמצעי הכרחי זה המצ'טה ומקל הליכה, בלי זה אתה לא קיים. וזה בסופו של המסע, כשחזרנו כבר דרך אזורים די חשוכים בג'ונגל שנראים מפחידים, אלה הנעליים אחרי הטיפוס על הלבה הקצפית הזאת, וגורלם נגזר. ויש מספר אנשים שליוו אותנו והדריכו אותנו, דוקטור סמפליס לוהקה שהיה כאן אורח שלנו ברמב״ם, דוד בוסקו שהעלה אותנו להר והוריד אותנו בשלום, תוך כדי פגישה עם ציידים לא חוקיים שרצו שם על הצוד בבונים, הם צדים בבונים בצורה לא חוקית, דוקטור ג'ו לוסי שירח אותנו בגומה והראה לנו את הדרך ואת האור, הם כולם כמרים, הרופאים כולם כמרים, וג'ורג'ו, הנהג שלנו שידע לשאת ולתת עם כל המאיימים והשודדים הפוטנציאליים ולתמרן אותם בצורה גאונית. דוקטור גילה גראווי שהייתה מנהלת המשלחת. פסטור גקונזי שעזר לנו, והנה, עוד היבט. יכולנו לנסוע עם פלוגה חמושה, ובעצם הוא ליווה אותנו כדי להיות המעטפת הביטחונית שלנו. האיש נמצא כל כך עמוק בהוואי וכל כך מוכר באזור, והוא עושה עבודה כל כך קיצונית בכל היבט, שהוא למעשה ליווה אותנו כדי שאם יקרה משהו, אז הוא יהיה אולי האדם היחידי שיוכל לשאת ולתת את דרכו החוצה מכל צרה. וזה יפה לחשוב שמישהו אומר, אנחנו נעניק להם ביטחון על ידי מישהו שמבין, ולאו דווקא על ידי כלי נשק. דוקטור הרי קרישנן, שהאישיות המאירה שלו הפתיע אותנו כל יום וכל דקה מחדש, שהוא רופא שמוצב בכוחות האום בגומה. תודה רבה. בוקר טוב לכולם. אני מודה לפרופסור בלזר שהזמין אותי לדבר בפני הפורום המכובד. אני אהיה קצת יותר תמציתי מדוקטור נירנברג, וב-12 הדקות הקרובות אני אסכם את המסע שלנו לאפריקה.
המסע היה לקקומה, קניה, במחצית הראשונה של חודש יולי השנה, והמחנה הוא חלק ממסורת ארוכה של רופאי מחלקתנו, בראשותו ובעידודו של פרופסור מילר, שבעצמו שעה תקופה של שנתיים ביבשת השחורה. רופאי המחלקה מתנדבים ליטול חלק בפעילות ההומניטרית שמבצעת מדינת ישראל, ועושים זאת תחת ארגון המחלקה לשיתוף פעולה בינלאומי במשרד החוץ, אגף אפריקה. בנסיעה נטלה חלק לצידי גם דוקטור דרורה צרפתי, רופאת עיניים בכירה מבית החולים העמק באפולה, כאן היא ניצבת ליד שלט הכניסה לבית החולים מהלוב בו עבדנו. כמו כן הצטרף יורם בניטה, צלם לשכת העיתונות הממשלתית. צירופו של העיתונאי נועד לעודד את יחסי הציבור של פעילות משרד החוץ בארץ ובעולם, ולשווק את הצד היפה כביכול של מדינתנו. הסרט שתראו בהמשך, אשר שודר ביומן שישי בערוץ 2 לפני מספר שבועות, הוא פרי צילומיו של יורם. קניה היא מדינה ממוקמת במזרח אפריקה. קקומה היא עיירה בת 20,000 תושבים שממוקמת במחוז טורקנה, אזור מדברי ומבודד בצפון מערב קניה. כאן תוכלו לראות את המיקום הגיאוגרפי של העיירה בה ישבנו על רקע מפת קניה, וכאן על רקע מפת אפריקה, נתיבי הבריחה של הפליטים לצפון מערב קניה. רוב הפליטים הגיעו מדרום סודן, חלק נכבד הגיעו מסומליה ומאתיופיה, רבים מן הפליטים הגיעו מבורונדי, קונגו, אריטריה, אוגנדה, וגם כמה דרפורים מצאנו בסביבה. כמה מילים על אוכלוסיית הפליטים. אני חושב שחלק מתפקידנו זה להביא את נושא הפליטים למודעות שלנו כאן, שאנחנו לא מכירים ולא מודעים למה שקורה במקומות אחרים. באפריקה בכלל יש לפי רוב הערכות כ-5 מיליון פליטים, שמהווים כ-30% מאוכלוסיית הפליטים בעולם. בריחת הפליטים היא תוצאה של הסכסוכים והמלחמות בתוך מדינותיהם. באפריקה חיים כ-500 מיליון נפש, פחות מעשירית מאוכלוסיית העולם, כך שברור שבאופן יחסי מספר הפליטים ביבשת זו גבוה מאוד. כאן איני לוקח בחשבון את ה-internally displaced persons, העקורים, אלה אנשים שנעקרו בעל כורחם מביתם וחיים בתוך מדינתם, להבדיל מפליטים שברחו מחוץ למדינתם. מספר העקורים, ה-internally displaced persons, עולה על כמות הפליטים באפריקה, ולהם קשה מאוד לעזור, בעיקר בגלל שרוב המדינות באפריקה שבהם יש עקורים שכאלה, רואות בכך התערבות בריבונותן. הנשים מהוות כמחצית מאוכלוסיית הפליטים, ילדים תחת גיל 18 מהווים כ-60% מאוכלוסיית הפליטים. החיים בקקומה כפליט קשים מאוד. האזור הוא בעל אקלים מדברי, הטמפרטורות ברוב ימות השנה מגיעות לכ-40 מעלות צלזיוס, סופות אבק וחול פוקדות לעתים תדירות את האזור. תת תזונה, התפרצויות של מחלות מדבקות, איידס ומלאריה הן בעיות מתמשכות. בעוד הסיוע של מדינות המערב פוחת באופן יחסי, בגלל בעיות וקונפליקטים במקומות אחרים בעולם. כאן תראו שלטי חוצות המוצבים במחנה, ואשר מזהירים את הקהל מפני סקס חופשי לפני הנישואין, מעודדים נאמנות לבן זוג אחד ושיחה פתוחה בנושא האיידס. ובשלט הזה, עידוד לשימוש בקונדומים. כמובן כשאיידס נמצא ברקע. רבים מן הפליטים מקווים לעבור יישוב מחדש בארצות אחרות, כגון ארצות הברית, אוסטרליה, בריטניה ומדינות נוספות באירופה. התהליך ארוך ומייגע, עשוי להימשך שנים, והמכסות להגירה חוקית מצומצמות. הרוב הגדול של הפליטים מתוכננים להיות מוחזרים לארצם ברגע שהמצב שם מתייצב. לאום יש תפקיד מרכזי בתאום הפעילות של הארגונים השונים המסייעים לפליטים בנושא אוכל, World Food Organization, בריאות ותעסוקה. אנו השתקענו במחנה של ארגון האום האחראי לפליטים, ה-UNHCR, United Nations High Commissioner for Refugees. חלק מן העבודה של ה-UNHCR הוא לראיין את הפליטים המבקשים שלא לחזור למולדתם, ולהחליט מי מהם עם משפחותיהם עומד בקריטריונים של יישוב מחדש, resettlement, בארצות אחרות, כשהקריטריון הראשי הוא סכנה לחיים בחזרה למולדת. הזוכים המאושרים להגר לארצות אחרות הם בעיקר פליטים מקרב המנהיגות הפוליטית של האוכלוסייה, שלה נזקפת סכנה לחיים בגלל רדיפה פוליטית אם תחזור למולדתה. אחת התרבויות העתיקות ביותר על פני כדור הארץ היא של בני שבט הטורקנה, שחיו מבודדים בצפון מערב קניה במשך אלפי שנים. כאן מספר נשים מבני השבט בתלבושת המסורתית ושרשרות לצווארם. צורת חיים של הטורקנים מאוימת על ידי הלחץ של עשרות אלפי הפליטים שהגיעו למקום, ומתחרים עמם על משאבי הקרקע והפרנסה הדלים באזור הזה.
במהלך השנים פרצו עימותים אלימים בין הטורקנים לבין הפליטים, והיו מקרים, כפי שדוקטור נירנברג סיפר, מקרים של ירי והרג, בעיקר של פליטים בידי בני המקום. דווחו גם מקרי אונס מרובים, בעיקר של נשים מאוכלוסיית הפליטים, על ידי חבורות של בריונים חמושים מקרב בני הטורקנה. כמו כן, היו התנכלויות לאנשי מחנה האום שבו השתקענו, משום שאלה מצטיירים כמגנים ומסייעים לפליטים בלבד, ואינם מסייעים לטורקנים שבעצמם חיים חיי עוני ודלות. אלה כמה פליטים סומלים בתלבושת המסורתית, וכאן ביקור בסוכת האירוח של הפליטים מדרפור. נחזור טיפונת לרפואת עיניים בשתי דקות הקרובות לפני שאני מראה לכם את הסרט. שתי המחלות העיקריות הגורמות לעיוורון באפריקה הן טרחומה וקטרקט. הטרחומה היא דלקת כרונית מדבקת של הלחמית שנגרמת על ידי חיידק הקלמידיה טרחומטיס. המחלה מהווה מגפה באזורים נרחבים באפריקה ומתחילה בדרך כלל בגיל הילדות, במיוחד בתנאי היגיינה גרועים. במהלך כרוני של חודשים ושנים, הדלקת גורמת להצטלקות של הלחמית התרזלית, כאן אנחנו רואים בהיפוך האפאף את הפסים הלבנים של הצלקת. זו הלחמית התרזלית המכסה את החלק הפנימי של האפאפיים. כתוצאה מכך אנטרופיון, סיבוב של האפאפיים פנימה, מה שגורם לסריטות, אירוזיות חוזרות בקרנית, הצטלקות וזיהומים של הקרנית, וכל אלה מביאים לתוצאה הסופית, איבוד שקיפותה של הקרנית, ירידה בראייה עד עיוורון. הירוד, קטרקט, התאחרות של העדשה קיים בשכיחות גבוהה באפריקה. הירוד מתפתח בגיל צעיר יותר ובשכיחות גבוהה בהשוואה לאוכלוסייה באירופה וארצות הברית, וזאת בגלל תזונה לקויה וקרינה חזקה באזור קו המשווה. כאן נראה הרפלקס הלבן במרכז האישון. עקב מחסור ברופאי עיניים ובהיעדר המיומנות הכירורגית, רבים מן החולים מתעוורים. כאן חולה עם ירוד בשל בשתי עיניו, חולה עיוור. בכל האזור הזה של העיר והמחנה, אוכלוסייה של כ-100,000 נפש, אין ולו רופא עיניים אחד. המענה היחידי ניתן על ידי קליניקל אופטלמיק אופיסר בודד, שהכשרתו ומיומנותו מוגבלות, והאמצעים העומדים לרשותו דלים. במחנה טיפלנו בשתי הבעיות העיקריות הללו, ביצענו ניתוחים לתיקון המנח הלא תקין של האפפיים על מנת למנוע עיוורון, וניתוחי קטרקט על מנת להשיב את הראייה. בשלב זה אראה לכם את הסרט הקצרצר בין החמש דקות שהופק ושמתאר את המקום ואת פעילותנו. נה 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 ווי נה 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 ווי נה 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 ווי נה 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 ווי. על הספסל במחנה הפליטים של קוקומה בצפון מערב קניה מחכים הפציינטים. כבר שעות הם כאן, השמועות מספרות שיש כאן שני רופאים שיכולים להצילם את העיניים. ואז הם מגיעים, שני מלאכים מעבר לים בחלוקים לבנים, נושאים איתם פנס. אנחנו בדקנו את הפציינטים שהגיעו הבוקר עם פנס, כי החשמל במחנה לא ברור מתי ואם יחזור במהלך הבוקר. זהו, כמובן שגם בחדר ניתוח אין חשמל, אז אנחנו מחכים. My name is Raza, welcome your board. Flight time will be 1 hour 30 minutes to Kakuma. Please fasten your seat belts. כמה ימים קודם, דוקטור ניר זיידר ודוקטור דרור הצרפתי לא ממש ידעו למה לצפות. כשהם עלו למטוס הקטן של האום, הם רק ידעו שהם בדרך למחנה פליטים ענק. אף אחד לא ממש ידע להגיד להם באילו תנאים הם הולכים לנתח. בין הראשונים שעולים על השולחן פליט מוסלמי מאתיופיה. אתם מן ישראל? איוה. מה ישאל? אם אין כסף לתרום, מדינת ישראל תורמת את מה שיש לה בשפע. ידע. הפעם אלו שני מומחים לרפואת עיניים. דוקטור צרפתי מבית החולים העמק ודוקטור זיידר מרמב״ם, שבמשך 11 יום בדקו 500 חולים, וניתחו יותר מ-70.
Can you see? I... Yes? Good, good. Very good. I've got... Good? Good. 80,000 פליטים יש במחנה בקוקומה. יש פה פליטים מדרפור, מדרום סודן, מסומליה, מאתיופיה. בין הקשישים הרבים עם קשיי הראייה בולטת פתאום ילדה קטנה משבט הטורקנה. האף העליון שלה כתוצאה מדלקת כרונית של הלחמית התכווץ ונכנס פנימה, משקשק את הקרנית. אנחנו מקווים בניתוח לסובב את האף כלפי חוץ ולאפשר לעין בריאות וראייה. It's different when one is under anesthesia. Okay. It's not safe. Mm-hmm. Anything can happen. Eh? They can always repair this. Eh? Mm-hmm. Yes. But let's not risk life. הניתוח מסתיים ופתאום מתגלה בעיה. דוקטור זיידר איבד את הבת הנישואים. המקומיים ממהרים לספר לו על האמונה העתיקה. איבדת את הבת. איבדת את האישה. חבר'ה פה אומרים שהם ישיגו לי אישה משבט טורקנה. זה מסתדר. מצאו לו שידוך מטורקנה, אז הוא יהיה מסודר לכל החיים. לפי מה שהבנו, הגבר לא עושה שום דבר. הוא יושב, משחק עם החברים, והאישה עושה את כל העבודה. מאוד פמיניסטי. שוואי, שוואי. שובדה. הקסם בניתוחי עיניים הוא המיידיות. כמה ימים אחר כך מתייצבים כולם לביקורת. נראה שהריסים הולכים לכיוון הנכון, ואנחנו מקווים שהקרנית תישאר בהירה, והילדה תישאר רואה בעינה הימנית. תמצא חתן, תקים בית, ותחיה באושר ואושר כמו רוב ילידי טורקנה. פתאום הם יכולים לא רק לשמוע, אלא גם לראות Good morning. את הרופאים הישראלים. Do you see? No. Does she see? Oh. أنا كمان نتكلم لجماعة الأرميين. نحن في كان هذا كان بكثير ناس معنا. على مين؟ الأرميين. أوكي. نتكلم أنا قابلوني الدكتور أجو من بلاد إسرائيل. רגע לפני שהם חוזרים הביתה מצטלמים למזכיר. תמונה לא שגרתית בנוף היומיומי של הקושי, האובדן והמצוקה. תמונה של אנשים שלרגע אחד נגעו בהם ועשו להם טוב.